אנחנו ממשיכים גם הערב עם הפרויקט המיוחד שלנו, סיפור אחד ביום, בכל ערב מביאה מיכל פעילן, סיפור אחד של אזרח ותיק שחי בקושי מקצבת הזקנה. אנשים שמבקשים שלא ישכחו אותם. הערב, הסיפור של לובה. אני מציעה כסף לכדורים, למונית שצריך לירושלים, לקופת חולים, לבדיקות. זה קשה לי הכל לקנות. לפני מלחמה אני גרתי באדסה. אני זוכרת איך מלחמה. מתחילה שמטוס מגרמניה עשה פיצוץ בעיר שלנו. אנחנו גרים בחוץ, גשם, היה קר, אבל לא היה דירה בשבילנו. אחות שלי מת, שלא היה אוכל. לובה, ניצולת שואה, עלתה עם ביתה מאוזבקיסטן לישראל לפני 30 שנה. היא עבדה כאחות בית חולים, אבל בישראל, בגלל קשיי השפה, עבדה כמטפלת סיעודית. אין לה פנסיה, וממה שצברה שם, היא מקבלת רק 40 שקלים בחודש. עבדתי 5 ניתוחים ברגליים. יש בעיות שאני צריכה ללכת למנית, לקופת חולים. אני לא יכולה באוטובוס, רק במונית. היו פעמים שלא נסעתי לבדיקות, לא היה כסף. אני לא נסעתי. יותר משני עשורים שהיא גרה בחדר הזה, בדיור ציבורי של משרד השיכון, 20 שנים שבכל ערב הספה הופכת למיטה. אני קנה כדורים שאין בסל שלנו. זה 1,050. אני רוצה מכשיר לאזניים, אבל עכשיו אין לי כסף לזה. לקנות כיסא גלגלים, זה יקר, יקר מאוד. את מתכוונת לכיסא גלגלים חשמלי? זה הרבה עליה. זה דז'י מצטח תקובה נטו. כמעט את כל הקצבה היא מוציאה על תרופות וטיפולים רפואיים, ומה שיקר מדי, פשוט אין. ועדיין כששואלים אותה, אין מקום שבו הייתה רוצה להזדקן יותר מישראל. הלוואי וזה היה קצת יותר בכבוד. אם קצבת זקנה היה יותר הרבה, 1,000 שקל, אז היה יותר טוב לשלם לכל שאני רוצה. אני יודעת שבישראל יש הרבה אנשים שצריכים לקנות דברים לחיים ולבריאות, אבל אין לכם כסף לזה. אני רוצה שיעזרו גם לאנשים אחרים.